שלום לכולם, אנחנו בשיעור ה-20 במסגרת שיעורי החורבן הגדול ומלחמת העולם השנייה בסדרה החדשה, ולמעשה אנחנו עדיין ברקע. אמנם אנחנו עוברים מפעם לפעם לדבר באופן כללי על אירועי המלחמה המשתבצים בתוך החורבן המשתבצים בתוך אירועי המלחמה, אבל את נושא החורבן הגדול על כל הספיחים שלו ועל כל השאלות שאלות האמונה הקשורות אליו וההתנהגויות היהודיות, כל זה נדבר בהרחבה מאוד בהמשך בחלק השני של התוכנית הזאת. בשלב הזה אנחנו מדברים על מלחמת העולם השנייה כרקע. ובאמת מלחמת העולם השנייה הייתה הרקע למלחמה האמיתית והעיקרית. הלא היא המלחמה בין ישראל לעמלק, בין יעקב לעשיו, בין העם היהודי למדינה הנאצית. ולא רק אנחנו אומרים שזהו העניין העיקרי. למשל סבסטיאן הפנר, היסטוריון וסופר גרמני, מביא הוכחות שבאמת כך הדבר, שעיקר המטרה של הגרמנים הייתה השמדת יהודים, וכל העניין של המלחמה היה רקע לכך. והראיה, שמי סוף 1942, כשאני ראה בעליל שהכל הולך הפוך, המפלה באל-אלמיין, המפלה בסטלינגרד, המפלה בקורסק, והמצב הכלכלה הגרמני היה בחירה, מצב הייצור הגרמני היה בחירה, מצב הדלק היה בחירה, והגרמנים הלכו מדחי על דחי בכל החזיתות, לא רק שהשמדת היהודים לא הועתה, אלא להפך, היא הועצה, וכ-50% מהיהודים שנרצחו במהלך ששת השנים, נרצחו בשנה וחצי האחרונות. והרי כשרואים שאין מספיק משאבים לכל התוכניות, לא מרכזים את המשאבים בעיקר, דלק למטוסים לא היה, אבל קרונות רכבת להוביל חילות לא היה, אבל באותו זמן הושמדה יהדות הונגריה. והנה אנחנו רואים את זה בדף הזה שאני הכנתי. הדף הזה שאני הכנתי זה סקירת מלחמת העולם השנייה, תאריכים ואירועים מרכזיים. הפסים הלבנים, לא צריך לראות את הפרטים פה. ההפך, הרושם הוא מהראייה מרחוק. הפסים הלבנים, הבהירים, זה מלחמת העולם השנייה, הפסים השחורים זה החורבן הגדול, חורבן היהדות, מה שנקרא השואה. ככל שהאירועים מתקדמים, הפסים השחורים נהיים יותר צפופים, כי לקראת סוף המלחמה יותר ויותר אירועים של חורבן תחפו ובאו. מה שמוכיח את הטיעון שזה אתה אמרנו, שלכאורה הוא ברור לכל מי שלומד את הדברים, למרות שלא כל ההיסטוריונים יגידו את זה, כי לא לכולם יש את המבט היהודי המיוחד והרחב האופקים. רחב האופקים לא רק משמעות של רוחב, אלא גם משמעות של עומק שאנחנו מנסים להגיש כאן. ולכן אנחנו נמשיך בסקירת מלחמת העולם השנייה, ונדבר על כל המלחמה. ניגע רק פה ושם בעניינים היהודיים, ואחר כך שנחזור לתאר את החורבן בפרטים ובפרטי פרטים, אנחנו כבר נוכל לשבץ באופן קצר ומרומז את הדברים בתוך סכמת האירועים. אז זהו, אז פולין נכבשה, ואנחנו בנובמבר 1939, 30 יום אחרי פתיחת המלחמה, שקט בכל מקום. הוכרזה עונה מלחמה על ידי אנגליה וצרפת, וגם האיטלקים לכאורה באופן רשמי מעורבים, אבל שקט בכל החזיתות. מה שנקרא זיצקריג, יושבים. לגרמנים כאמור, כבר פעמיים אמרנו את זה לפחות, פסק הזמן זה מאפשר להעביר את החילות למערב ולתכנן תוכניות, ולהסיק מסקנות וללמוד מטעויות, ולתקן את הדרוש תיקון, מה שנפגע. הרי בכל אופן, יותר מ-10,000 גרמנים מתו, נהרגו במלחמה על פולין.
ועוד כ-20 אלף פצועים. ממילא גם כלי נשק נפגעו, טנקים נפגעו, צריך לחדש אותם, צריך לשפץ אותם, צריך ליצור עוד טנקים, כעת לא עומדים לעמוד בפני צבא הפרשים הפולני, פה בכל אופן מדובר בחילות מודרניים, שנחשבו כחילות גדולים וטובים, חיל האוויר המודרני, שהיה בעיקר לבריטים, כאן צריך להיערך הערכות מחדש. והבריטים והצרפתים נתנו להם את הזמן. לא נתלה את זה בתבוסתנותו של צ'מברליין, למרות שאפשר בהחלט לתלות את זה בתבוסתנותו של דלדיה ומשטרו, וגם ראשי צבאו, אבל צ'מברליין הפעם בצדק ניסה לעכב ולדחוק את הקץ כמה שאפשר, כי הוא ידע שצבא היבשה שלו הוא אפסי, חיל האוויר שלו הוא קטן וטוב, אבל צריך לייצר הרבה מטוסים ולהכשיר הרבה טייסים. הדבר היחיד שהיה מוכן והיה גדול והיה חזק, אולי החזק בעולם, היה הצי הבריטי, שברגע זה עדיין היה נראה כלא רלוונטי. בכל אופן, עובר אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ, ושום דבר לא קורה. מה שכן קורה בשטח, זה שה-SS ממשיך במלחמתו נגד היהודים, מקימים גטאות, עושים גירושים, אנחנו רק נזכיר שכבר בספטמבר 1939 גורשו היהודים מליז'נסק ומלנצות, וכבר בינואר 1940 הוקמו הגטאות הוקם הגטו בלובלין, כשהגטו בלודג' הוקם עוד לפני כן. ובמישור הכללי מתכננים תוכניות. בינתיים היה ניסיון התנגשות בהיטלר. בלילה שבין התשיעי לעשירי בנובמבר 1939, איזה נגר גרמני הטמין פצצה בפודיום, היכן שהיטלר נהג לדבר ליל הזיכרון לפוטש בבית הבירה, שזה היה ראש השנה בלוח הנאצי, בפני דאלטה קמפנר, בפני הלוחמים הוותיקים, אבל הפעם הוא קיצר את נאומו ויצא אחרי 10 דקות, הוא מיהר לאיזה מקום, ואחרי שהוא יצא התפוצצה פצצה בתוך הפודיום שהותמנה שם בכישרון רב, עם מנגנון השייה, והיא תוכנה בדיוק להתפוצץ באמצע הנאום, אבל סדר הזמנים הספונטני, שקוצר באופן ספונטני, מנע את פגיעתו של היטלר, 3 מהלוחמים הוותיקים שהיו שם נהרגו, ובאותו לילה על גבול שוויץ נעצר נגר בשם איזלר, שעד כמה שנטען עד היום הזה פעל לבדו. הוא מצא את מותו בסופו של דבר במחנה דכאו לקראת סוף המלחמה, בין רשימת אלה שאסור לתת להם להישאר בחיים, והיטלר ראה בזה השגחה שמשאירה אותו בחיים. אבל התעמולה הגרמנית היא חסה את הניסיון הזה למודיעין הבריטי, מה שנתן להם עילה לתפוס כנקמה 2 קציני ביון שפוטו לבוא בהולנד לקרבת הגבול הגרמני ונחטפו שם על ידי אותו קצין שביים את האירוע המביש בגלייבץ, ניו-אוקס. ניו-אוקס עם קבוצה של גנגסטרים חטף אותם כביכול כנקמה על זה, כאילו הם היו אלה שתכננו את ההתנגשות בהיטלר. זה בשולי הדברים. אירוע קטן. תוכניות הקרב הסודיות ביותר נפלו לידי בעלות הברית, על ידי מטוס שנאלץ לנחות נסחיטת אונס, ובתוכו היה אדם שהחזיק את התוכניות הללו, אבל בעלות הברית לא התייחסו לזה ברצינות, חשבו שזה הושתל בכוונה כדי להסיח את דעתם. מכל מקום, הקרב הגדול על
צרפת ונגד בריטניה ביבשה התעכב בינתיים, כי בינתיים המחשבות הופנו לכיוון נורווגיה. הבריטים מצד אחד רצו להשתלט על חופי נורווגיה הידידותית, כדי לקבל שם שדות תעופה, שמשם יוכלו בקלות יותר להגיע לגרמניה, לקבל שם נמלים לצי, ובעיקר למנוע את הגרמנים מלשים את ידיהם על המקומות הללו שהיוו מקפצה לכיוון בריטניה. אבל בעוד הצי הבריטי יוצא לכיוון נורווגיה, בינתיים התרחשו דברים אחרים בנורווגיה. בנורווגיה היה אדם בשם קוויזלינג, שהפך להיות לשם ידוע לשמצה. כמו שאצלנו ירובעם בן נבט הוא כינוי לכל מסית ומדיח. כך קוויזלינג הפך להיות לכינוי לכל בוגד בעמו. קוויזלינג יצר קשר עם הנאצים, ויטקון קוויזלינג, ותכנן לעשות מעשה סייס אנקוורט בווינה, כמו שסייס אנקוורט, שבסופו של דבר היה אחד מעשרת הנקלים במשפט נירנברג הגדול, אחרי המפלה הגרמנית, שב-16 באוקטובר 1946, כ"א תשרי תשז, נתלה עם כל חבריו התשעה האחרים, סייס אנקוורט עשה את זה באוסטריה, ולאחר מכן היה המושל של הולנד. קוויזלינג עשה את זה בנורווגיה, והיה למושל של נורווגיה. הוא היה לחלק מהפרלמנט, והוא כביכול חרחר מתוך הפרלמנט ריב ומדנים, והוא זה ששלח לגרמנים כביכול בקשה לבוא ולקבל, להגן על נורווגיה מפני אלה שמאיימים עליה. בשביל לכבוש את נורווגיה, כבש הצבא הגרמני תוך כמה שעות את דנמרק. הדנים לא התנגדו, הם רצו לשמוע על קופנהגן ועל מדינתם, עם שקט, אוהב שלום. הדבר היחיד שהיה למלך דנמרק לבקש זה שיאשרו לו להחזיק את המשמר האישי שלו, וקיבל. ומשום מה בדנמרק השלטון הנאצי היה פחות נוקשה מאשר במקומות אחרים, למרות שבשלב השני קצת הדנים התחילו להתמרד והגרמנים הקשו את ידם יותר. אנחנו עוד נגיע לזה, כיצד יהודי דנמרק רובם ככולם ניצלו על ידי הדנים כשהם הוברחו לשוודיה, וכ-150 יהודי דנמרק נתפסו ונלקחו לטרזנשטט, שרובם גם נשארו בחיים עד סוף המלחמה. כיבוש דנמרק שלקח שעות, היה קרש קפיצה לתקיפת נורווגיה. הגרמנים מאוד הופתעו בנורווגיה, שהצבא הנורווגי לחם, הוא לחם היטב. הוא היה קטן, לא בר פלוקטה הוגן, לא יריב הוגן לצבא הגרמני, אבל לחם, מה שאפשר למלך לברוח צפונה, ולרכבת שעליה כל מטען הזהב של הבנק המרכזי הנורווגי נוסע צפונה ומשם לשוודיה, למדינה נייטרלית. לא הצליחו לשים יד לא על המלך ולא על הזהב, מן הצפון המלך המשיך את ההתנגדות. ובינתיים הצבא הבריטי, הצי הבריטי, שמוביל גייסות לכיוון נורווגיה, מנסה לנחות ונחת בנורווגיה, וכאן פעם ראשונה ביבשה נפגשו צבאות גרמניה עם צבאות בריטניה, ובפעם הראשונה הגרמנים נתקלו באויב שווה ערך להם. אף על פי כן הגרמנים הצליחו, ולא הבריטים, כי הגרמנים הקדימו אותם, מה גם שהגרמנים כבר היו ביבשה כשהבריטים הגיעו, והיו הרבה מאוד טעויות שהבריטים טעו, כל מה שאנחנו מתארים כעת התרחש מ-9 באפריל 1940, שבמקביל מקימים את מחנה אושוויץ בפולין.
מתפתח קרב ראשון בין הצי הבריטי לבין הצי הגרמני הקטן יותר. הצי הגרמני סובל מכות קשות מאוד, למרות שבסופו של דבר הגרמנים מנצחים. והם כובשים את נורווגיה. הם שולטים על נורווגיה כל השנים, עד התשיעי במאי 1945. צבא של 400 אלף גרמנים, צבא רענן, שלא לחם, היה בנורווגיה. הוא היה צבא, זאת הייתה הארמיה הגרמנית האחרונה שנותרה בתשיעי במאי 1945 בזמן הכניעה, והצבא הזה נכנע באמת, אחרי התאבדותו של היטלר. אבל יחד עם הניצחון המרשים הגרמני, על כיבוש נורווגיה, מדינה גדולה, ארוכה מאוד, עם הרבה נקודות אסטרטגיות, הרבה נמלים נהדרים, וזאת תעופה מצוינים, שמשם הגרמנים יכלו לקצר מסלולים ולהגיע לאנגליה, לבליץ הגדול שערכו על אנגליה בהפצצות יומיומיות, יומיום, לילה, לילה, את ערי אנגליה ואת בתי החרושת שלה ואת בסיסי הצבא שלה. בכל אופן, ההפתקה הגרמנית הזאת עלתה להם ביוקר. כי הצי הגרמני לא התאושש מהמכות שהוא קיבל מהצי הבריטי. למרות שרשמית הצי הבריטי לא ניצח, אבל הצי הגרמני לא התאושש, וכשהגיע הזמן לפלוש לבריטניה, לא הייתה לו, לצי הגרמני, כל אפשרות לעשות זאת, להוביל חילות, להגן עליהם, והאנגליה ניצלה כתוצאה מההחלטה הזאת של צ'רצ'יל. לתקוף את נורווגיה ולהילחם כנגד הצי הגרמני, מלחמה שהייתה נראית כושלת. וראו זה פלא, איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים. אין ספק שצ'רצ'יל היה האיש הנכון במקום הנכון מהרגע שהוא נבחר. והוא נבחר למרות כישלונו בתפקיד שניתן לו. ברגע שפרצה מלחמה בספטמבר 1939, אחד הצעדים האמיצים והחכמים שעשה צ'מברליין לכאורה, גם האצילים, שהוא הכניס את צ'מברליין, את צ'רצ'יל לקבינט, והפך אותו ללורד הראשון של הימייה, האחראי מלמעלה על הצי. האירוע של נורווגיה היה כישלון. והכישלון הזה לא נספר לו, לא נזכר לו, כשהגיע הרגע לבחור ראש ממשלה, כשהפרלמנט לא עמד יותר מאחורי צ'מברליין, וצ'מברליין נאלץ להתפטר, מה שהיה בעשירי במאי 1940. אז נבחר צ'רצ'יל לראש ממשלה, והוא כיהן בראשות הממשלה עד אחרי הניצחון הסופי. בוועידת פוצדם, שהייתה אחרי הניצחון הסופי, צ'רצ'יל לא חזר לוועידה כראש ממשלה. ומי שחזר כראש ממשלה היה אטלי, שהביס את צ'רצ'יל בבחירות של אחרי המלחמה. זה שזה נכון היה שצ'רצ'יל לא היה מתאים להיות ראש ממשלה בעידן של שלום, אפשר לראות מזה שלאחר מכן הוא נבחר שוב ב-1953, והוא לא הצליח. חזר להיות ראש ממשלה, כי איש מבוגר מאוד, אבל הוא לא הצליח כבר. הוא היה צריך מלחמה בעורף כדי להצליח. ובכן, עכשיו אנחנו נמצאים כבר בסוף אפריל 1940, כשהגרמנים שולטים מגבול פולין ברית המועצות, הגבול החדש על נהר בוג, ודנמרק וכל נורווגיה. עכשיו מתכננים הגרמנים את המהלומה הגדולה. וכמו שבפולין הראה הצבא הגרמני חדשנות מדהימה, מהפכנית, באסטרטגיה של מלחמה, כשהטנקים הופכים, כמו שהסברנו, לכלי תוקף ולא לכלי מסייע, לחלוץ, והמטוסים מלמעלה מגבים, מרקחים, והשילוב הזה של מן השמיים ועל הארץ עושה שמות באויב, כאן בינתיים הייתה הזדמנות, היה מספיק זמן
לאסטרטגים של בריטניה ללמוד את הטקטיקה ואת האסטרטגיה הגרמנית הזאת, ולימים הם מיישמים אותה גם כן. זה הטנק הפך להיות לכלי המרכזי של המלחמה המודרנית של אז, יחד עם המטוסים. הן מטוסים של קרבות אוויר, מטוסי קרב, והן מטוסים של הפצצה, והן מטוסי תובלה שמצניחים צנחנים, שאת זה עוד לא דיברנו, ואת זה עוד לא ראינו. זה גם כן חידוש שחודש בקרב הגדול על מערב אירופה. להצניח צנחנים בעורף האויב, כפי שנראה מיד. אבל הגרמנים נקטו בטקטיקה חדשה. עד עכשיו הדרך הטבעית לתקוף את צרפת זה לעבור מצפון דרך הולנד ובלגיה, וככה להיכנס בגבול בלגיה-צרפת. הגבול הזה לא היה מוגן, כי קו מז'ינו הגיע עד גבול בלגיה, הגבול הדרומי של בלגיה וצרפת. אבל הגבול המערבי של בלגיה וצרפת, מערבי של בלגיה ומזרחי של צרפת, לא היה מוגן. כי בלגיה הייתה מדינה ידידותית לצרפת מצד אחד, וניטרלית, כך שלא היה עליה לדעת שיפרו את הניטרליות שלהם. זאת הייתה תוכנית מגלן של תוכנית שליפן של מלחמת העולם הראשונה, והבריטים חשבו שאם הגרמנים יתקפו, הם יחזרו עליה שוב. כי לתקוף בקו מז'ינו לא מתקבל על הדעת. הוא מבוצר מאוד, ומוגן היטב על ידי מיטב הצבא הצרפתי. לתקוף דרך בלגיה אפשרי, אבל בשביל זה צריך להפר את הניטרליות של בלגיה. מה גם שלבלגיה יש צבא די טוב, קטן וחזק, ואמיץ, כפי שנראה. בין קו מז'ינו לגבול הבלגי, היה שטח של יערות צפופים, יערות הארדנים. צבא לא יכול לעבור שם לפי המקובל במסורת הצבאית הישנה. אבל הם לא לקחו בחשבון למה מסוגלים טנקים. שטנקים מסוגלים לעבור כמעט בכל מקום. הם פשוט רומסים הכל בדרך. הם לא צריכים דרכים סלולות. הם לא מוכרחים לנסוע דווקא בשדות. חוץ מטנקים יש גם כלים הנדסיים כבדים, שגם הם מתנייעים על זחלים, ומסוגלים לפנות דרך כשהעצים מדי סבוכים ומדי גדולים, מכדי שהטנקים יכופפו אותם. אבל הגרמנים תכננו תוכנית של מנשטיין, פון מנשטיין, לתקוף דרך הארדנים, והטנקים של גודריאן כבר התחבו שם, אבל צריך היה לעשות פעולת הסחה. להראות לצורפתים והאנגלים, לחיל המשלוח האנגלי, שמנע כ-250 אלף חיילים, קרוב ל-300 אלף חיילים, להראות לחיל המשלוח האנגלי הזה, שבאמת הולכים לתקוף מהולנד ובלגיה. לשם כך צריך היה ברגל גסה להפר את הניטרליות שלהם, בלי הכרזת מלחמה, שום דבר, כדרכם של הגרמנים, כמו שתקפו את פולין בלי הכרזת מלחמה, וכמו שעתידים לתקוף את ברית המועצות בלי הכרזת מלחמה, וכמו שיפן תתקוף את ארצות הברית בפרל הרבור בלי הכרזת מלחמה, וכמו שאיטליה תתקוף בציפורניים השבירות שלהם את דרום צרפת בלי הכרזת מלחמה, כי כל החוקים הבינלאומיים אין להם שום ערך כשהם מגיעים לשעת מבחן. הנה בעשירי במאי 1940 הפלישה להולנד ולבלגיה, ומתחילה המלחמה במערב. הולנד נכבשה תוך 10 ימים, הצבא ההולנדי לחם קצת, העיר רוטרדם הופצצה באכזריות רבה, למרות שהצבא ההולנדי כבר היה מוכן להיכנע. הולנד החזיקה מעמד רק די זמן, כדי לאפשר למלכה וילהלמינה לברוח לאנגליה, ובהולנד ישב הקייזר וילהלם השני הזקן. עם כיבוש הולנד שלח הקייזר מברק להיטלר, שבו הוא מאחל לו, מברך אותו על הצלחתו, והוא
מקווה שהיטלר יחזיר את המלוכה. היטלר קיבל את המברק וראה אותו לשותפים שלו ואמר, איזה אידיוט זקן. הוא חושב שכל מה שאני עשיתי, עשיתי בשביל להחזיר לו את המלוכה. ההפתעה הייתה הצבא הבלגי. בלגיה שפעם שנייה בתקופה קצרה מפרים את הנייטרליות שלה, שמרה נייטרליות, וזאת הייתה החלטה אומללה, למרות שהבלגים היה להם בעיה עם ויילים אומר, ויילים לא אומר. מצד אחד ההיגיון אומר שהיו צריכים לתת לצבא הצרפתי והבריטי להיערך על גבולם עם גרמניה. ואז גרמניה הייתה חושבת פעמיים אם לתקוף שם. אבל מצד שני זה עצמו הייתה הכרזה של הפרת הנייטרליות שלה. מצד שני, אם הם לא נותנים לצבא הצרפתי והבריטי, צבאות שהיו הרבה יותר גדולים והרבה יותר חזקים מהצבא הבלגי הקטן, הרי הם חשופים לפלישה הגרמנית. כך הם עשו. הם לא הרשו לצבאות האלה להיכנס, והצבא הגרמני פלש לבלגיה. אבל להפתעתו הרבה, במשך חודש ימים, צבא הבלגי לחם באומץ רב. שכחתי לומר קודם, מה שכבר רמזתי לפני כן, שבמלחמה עם הולנד הייתה טקטיקה חדשה. מטוסי תובלה ומצניחים מאות רבות של חיילים בעורף האויב. ומלחמה על האויב פנים ואחור. מטוס דאונים, נוחתים, והדאון עצמו הולך לכפרות, והחיילים שבתוכו מצטרפים למלחמה מעורף האויב לצנחנים שהוצנחו. בצורה כזאת הוצנחו צנחנים על המבצע של יז בבלגיה, שהוא המבצע החזק ביותר, והוא נכבש כמעט בלי יריעה, למרות חיל המצב החזק הבלגי, המוכן ללחימה שהיה שם. ואנחנו חוזרים לקרב על בלגיה, נמל אנטוורפן נכבש, בריסל, והמלך לאופולד, שלא בהתייעצות עם ממשלתו ועם צבאו, חתם על קנייה על דעת עצמו, ויצא לגלות. לימים אחרי השחרור, הוא לא הורשה לחזור לבלגיה, והוכרז כפרסונה נן גרנטיה, אישיות בלתי רצויה, והבן שלו הוכתר כמלך במקומו. הוא נאשם בבגידה. והצבא הגרמני ממשיך לכיוון מערב, בלגיה לכיוון הגבול הצרפתי. הצבאות של בלגיה של אנגליה וצרפת, הצבא הצרפתי וחיל המשלוח האנגלי, שהיו לאורך הגבול הצרפתי המזרחי, חשו מהר להיכנס לתוך בלגיה. כעת כבר לא שאלו שאלות. והיטלר עלץ ושמח שהם נכנסים לתוך המלכודת. ובאמת התנהלו שם קרבות כבדים. יחד עם זה הטנקים, צבאות הטנקים הגרמנים, היו הרבה יותר מלומדי מלחמה, הרבה יותר נחושים, ודחקו את חיל המשלוח הבריטי והצבא הצרפתי שבצפון לכיוון התעלה. אבל בו זמנית, הכוח העיקרי של הצבא הגרמני, תחת פיקודו של פון רונשטאט, פילד מרשל פון רונשטאט, הוא הגנרל באותו רגע עדיין, פרץ דרך הארדנים עם מאות רבות של טנקים לשטח פתוח, והדרך עד פריז הייתה למעשה ריקה. הוא אגף את קו מז'ינו ממערב, כשקו מז'ינו הפך להיות לטונות ומסות של בטון חסרות משמעות, בלתי יעילות לחלוטין וחסרות שום טעם. באותו יום, בעשירי במאי 1940, כשפרצה למעשה המלחמה הגדולה במערב. הפרלמנט הבריטי הביע אי אמון בצ'מברלין. צ'מברלין רצה להיבחר עוד פעם לראש ממשלה, אבל הוא ראה שאין בו אמון. הוא הציע את הלורד הליפקס. הלורד הליפקס בחוכמתו ובאישיותו הנדירה, הבין שהעם יוכל להיות יותר, מנוהל יותר טוב בזמן מלחמה על ידי צ'רצ'יל, וסירב
לקבל את רשות הממשלה לשעה כזאת. ובלית ברירה צ'מברלין פנה לצ'רצ'יל. הוא פנה למלך ג'ורג' החמישי והמליץ על צ'רצ'יל. והמלך, שנעצב מאוד על שחברו הלורד הליפקס לא קיבל את רשות הממשלה, לא היה מוכן לקבל, מינה את צ'מברלין לראש ממשלה בשעת חירום זו, וזאת הייתה מן הסתם אחת ההחלטות היחידות הטובות של צ'מברלין, להמליץ על צ'רצ'יל כראש ממשלה לעת כזאת. וצ'רצ'יל נכנס במלוא המרץ. הוא לא היה אדם צעיר, הוא היה בן 65 או משהו כזה, והוא נכנס במלוא, 67, הוא נכנס במלוא המרץ לניהול מלחמת העולם השנייה. להבדיל מהיטלר, שניהל את המלחמה מהבונקר שלו, מעולם לא יצא, הוא יצא קרוב לשדה הקרב, פעם פעמיים הוא גם ביקר אצל החיילים, אבל הוא לא יצא לראות ערים ופצצות, ובסך הכל הוא הסתגר, התחפר בתוך הבונקר שלו. צ'רצ'יל כל הזמן הסתובב. כשהעיר הופצצה הוא היה עם האזרחים, וכעת מיד הוא נסטס לצרפת. הוא שאל את הרמטכ"ל הצרפתי, איפה הקו השני? איפה העתודות? אמר לו, אין עתודות. אז מה קורה? הוא אומר, אנחנו הפסדנו. הצבא הגרמני בדרך לפריז, אין מי שיגן על פריז. מצד שני בצפון, הצבא הגרמני דוחק את חיל המשלוח הבריטי עם כמה דיוויזיות צרפתיות לכיוון התעלה באזור שנודע שמו לתהילה לימים דנקרק. במובלעת סביב דנקרק, הצבא הגרמני מקבל הוראה לעצור. למרות שגודריאן מצד אחד ורונשטאט מצד שני דחקו להמשיך, מאוד לא ברור עד היום מי נתן את הפקודה לעצור ולמה, האם ראונשטאט או היטלר. התירוצים בדרך כלל הם שהם פשוט חשבו שכדאי לתת לבריטים לצאת בכבוד, כי הם מיד אחר כך יחתמו על ברית שלום. גרינג, שברגע זה התבלט כמפקד העליון של חיל האוויר, אמר להיטלר, תעצור אותם, את הכבוד להשמיד את חיל המשלוח הבריטי ולחתום על הניצחון על בריטניה הגדולה ביבשת, תשאיר ללופטוואפה. חיל האוויר הגרמני יוכל, לוחמי האוויר הגרמנים יוכלו לעשות את זה לבד. הם לא עשו כלום. ולא רק בגלל שמזג האוויר לא אפשר להם לפעול בימים הקריטיים הללו של דנקרק. היטלר גם לא הבין מה המשמעות של מעצמה ימית, ומה מעצמה ימית מסוגלת לעשות. צ'רצ'יל נתן הוראה לגייס כל מה שמסוגל לשוט. אוניות נוסעים, יכטות פרטיות, ספינות דייג, אמבטיות, הכל, סירות. ואת כולם שלחו לחוף של דנקרק, וכאן החל הפינוי הגדול. כאן החל הפינוי הגדול, והם בדנקרק התחילו במשך שלושה ימים להעלות את מי שרק אפשר. חיילים בלי הציוד שלהם, את כל הנשק הכבד השאירו מאחורה. תותחים, טנקים, והם הצליחו במשך שלושה ימים, תוך כדי שהחיל האוויר המלכותי, ה-Royal Air Force, עושה עבודה נהדרת בשמיים, הם הצליחו לעשות את הלא יאמן, ו 338,000 חיילים בריטים וצרפתים הגיעו בריאים ושלמים לחופי אנגליה, והם יהיו גרעין הצבא שיבנה
ושלימים גם יפלוש לנורמנדיה, ויהיה בין אלה שיוותרו את הגרמנים לחתיכות ויביאו את הניצחון. דנקירק היה על הבריטים לישועה. זה נקודת האור הראשונה במשך שנים. הנס של דנקירק. אבל צ'רצ'יל הזכיר בבית הנבחרים ברביעי ביוני, שמלחמות לא מנצחים בפינויים. הגורל שנשקף לבריטים היה קודר. הוא היה מסוכן יותר מאשר היה 1,000 שנים קודם כשהנורמנדים נחתו באנגליה. לא היה לצבא להגן על האיים. חיל התעופה נחלש במידה ניכרת בצרפת, בהגנה על צרפת. נותר רק הצי. עכשיו מפציצי הלופטוואפה. חיל האוויר הגרמני חונים מעבר לתעלה. מרחק 5 או 10 דקות מהבסיסים האנגליים ומהערים האנגליות. צרפת החזיקה בינתיים מעמד, אבל מיטב צבאה הושמד. בלגיה עבדה. חיל התעופה הקטן והמיושן הצרפתי הושמד. שני המצביעים, המרשל פטן וגנרל וייגן, לא היה להם אומץ להילחם כנגד אויב עדיף כל כך. כל הדברים הללו היו במרכז תודעתו של וינסטון צ'רצ'יל, כשהוא קם ברביעי ביוני 1940, שבדיוק בתאריך הזה, כמה שנים לאחר מכן, תהיה הפלישה לנורמנדיה, הדי-דיי, ב-1944. ואז, כשהחוני המטענים מדנקרק נפרקו על חופי אנגליה, קם צ'רצ'יל, וכמו שהוא אמר ברבות הימים, בליבו החלטה נמרצת, להראות לא רק לעמו אלא לעולם כולו, במיוחד לארצות הברית, כי החלטנו להמשיך ולהילחם, וההחלטה הזאת היא לא גחמה סנטימנטלית, רומנטית, אלא היא מושתתת על נימוקים רציניים. ואז באותה הזדמנות ברביעי ביוני נשא צ'רצ'יל את אחד הנאומים שיזכרו בין הנאומים הגדולים שנישאו במשך הדורות, וכך אמר צ'רצ'יל בתרגום לעברית. אף על פי שחלקים גדולים של אירופה ומדינות רבות עתיקות ונודעות לתהילה כבר נפלו, אחרות עלולות ליפול לידי ציפורני הגסטאפו וכל המנגנון המזוויע של השלטון הנאצי, אנחנו לא נראה ולא ניחת. אנחנו נמשיך עד הסוף. אנחנו נילחם בצרפת. אנחנו נילחם בימים ובאוקיינוסים. אנחנו נילחם באמונה גוברת ובכוח גובר באוויר. אנחנו נגן על איינו, ויהיה המחיר אשר יהיה. נילחם על החופים, נילחם ביבשה, נילחם בשדות וברחובות, נילחם בהרים. לעולם לא ניכנע. ואם יקרה דבר שאני מאמין אף לרגע שיקרה, והאי הזה או חלק גדול ממנו ייחבש וירעב, תמשיך הזי קיסרותינו אשר מעבר לימים, חמושה ומוגנת על ידי הצי הבריטי במאבק, עד שברצות הקל יקום העולם החדש בכל כוחו ועוצמתו, ויבוא להצלתו ולשחרורו של העולם הישן. את הנאום הבלתי נשכח הזה ציטטתי כשהרב שח באחת ההזדמנויות, כשאיימו לגייס בני ישיבות, אמר, אנחנו מגינים על ארץ ישראל בתורתנו ובתורה שאנחנו לומדים. והנה עכשיו מאיימים להרוס את עולם התורה. ואם הם יעשו את זה, אני ארים את יד ימיני ואני אגיד, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, ואקרא לכל בני ישיבות להמשיך ולהגן על עם ישראל ועל העולם מחוץ לארץ. ואני אמרתי כתגובה לנאום הזה, שהדברים נשמעים כדבריו של צ'רצ'יל. אנחנו נמשיך להגן מחוץ לארץ. צ'רצ'יל הבטיח להגן באמצעות הצי הבריטי, אבל לא רק, אלא גם באמצעות המצפון ובאמצעות הצדק שהפעם היה לצידה של בריטניה. ובאמת, העם הבריטי היה לבד במלחמה במשך כמה שנים, עד שהצטרף אל הצבא האמריקאי
עם הכלכלה האמריקאית רבת העוצמה לאחריו, והצבא הרוסי, הצבא האדום הגדול, שלא הצטרף מרצונו, אלא צורף למעשה על ידי היטלר בהתקפותיו הבוגדניות בברית המועצות בתחילת, בסוף יוני 1941, במבצע ברברוסה. בינתיים אנחנו מסיימים את השיעור הזה, כשהגרמנים עדיין לא ניצחו לגמרי בצרפת, אבל הם על סף ניצחון, הם כבר כבשו את דנמרק ונורווגיה, הם כבר כבשו את הולנד ואת בלגיה. נקודת האור היחידה זה חיל משלוח של כוח אדם ללא נשק שחזר לאנגליה והצליח לשתות בצבאות הבריטים. אגב, מי שנתן את החיפוי לפינוי הזה היה הצבא הצרפתי שנלחם שם בגבורה כדי לאפשר את הפינוי, ובסופו של דבר נפל בשבי אצל הגרמנים. אנחנו ממשיכים בעזרת השם בשיעור הבא. תודה רבה.